אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, כמה כיף להיות כאן באשדוד, קודם כל באמת תענוג אחד גדול. שנית, ככה שיעור מיוחד שהכנתי, דרשתי עליו אף פעם. זאת אומרת, גם שהבאתי נקודות בנושא הזה, זה היו נקודות בודדות בשיעורים שלי. שיעור שלם על הנושא הזה, 10 שנים אני דורש, בפני מצלמות לא דרשתי אף פעם. היום זו פעם ראשונה. למה? קודם כל, אשדוד. שנית, הרבה אנשים פונים אליי עם בעיות כלכליות ועם בעיות פרנסה מאוד קשות לאחרונה. שנית, הרבה אנשים שרוצים ישועה ו... לא מגיע להם הישועה. 3, לצערי יש לי קושי בלראות דבר שהוא תפל, הפכו אותו לעיקר, ואת העיקר לתפל. 4, 5, 6, 7, ככה כל הסיבות הביאו אותי לדבר היום על הברכה, על התפילה, היחידה בכל התורה, שהיא מהתורה, מדאורייתא. כל התפילות, כל הברכות, כל מה שאנחנו עושים יום יום, הכל מדרבנן. יש רק תפילה אחת, יש רק ברכה אחת בתורה, שאנחנו מברכים אותה פעם, פעמיים ביום, למי שרוצה, אחרי השיעור הזה נראה לי כולם ירצו. וזה ברכה אחת שהיא נקראת ברכת המזון. ברכת המזון זו ברכה מהתורה, מדאורייתא. היום כל השיעור נלמד, למה לברך ברכת המזון? מה הסגולה של ברכת המזון? מה העוצמה של מי שמברך ברכת המזון? למה הוא מסוגל? והוא מסוגל להכל, לפרנסה, לבריאות, למי שחסוך או חסוכת ילדים, למי שחס ושלום מרגיש תקוע. ברכת המזון, זה השיעור שלנו. אומרת התורה הקדושה, כולם יודעים ששער סגור צריך מפתח. כולם יודעים שדלת נעולה צריכה פתיחה. ולכל דלת יש נעילה וסגירה. כל מי שאומר את התורה לא מברך ברכת המזון, כאילו סוגר את כל דלתות הברכה והשפע שפתוחים לו. וכל מי שמברך ברכת המזון פותח את הדלתות הנעולות שאפילו קשה היה לפתוח אותם הרבה שנים רבות. דלת נעולה שנים רבות. אף אחד לא פותח אותה. כולם מחפשים איך לפתוח, אולי להביא מישהו פורץ. אומר הקדוש ברוך הוא, לא צריך לפרוץ. אני אתן לך ברכה אחת, תהיה מפתח להכל. והיא ברכת המזון. שלא רק שהיא מפתח לאושר וברכה ופרנסה, אלא היא גם שמירה מהמזיקים והמסתינים והמקטרגים על האדם. שכל מי שמברך ברכת המזון, מעיף ממנו את השטן ששוכן סביבו כל היום. הוא מנסה להכשילו ולהפילו. וכל האומר ברכת המזון בכוונה, ניצול ממידת הדין, וזוכה לשפע גדול מאוד. החפץ חיים אומר, מרן החפץ חיים הקדוש, בעל המשנה ברורה הקדוש אומר, הרבה יהודים באו אליי ומחפשים סגולות, הולכים קונים כל מיני ברכות ופתיחות, כמו עכשיו, עוד מעט, יש לנו את ימי, 10 ימי תשובה, פתיחת הפרנסה, פתיחת ההיכל על הפרנסה. באמת, באמת, באמת שככה אני שמעתי. אין לזה איזשהו... הברכה של פתיחת הפרנסה זה דבר גדול שאתה קונה, אשריך, אני לא מזלזל. אבל הברכה האמיתית זה המזמור שקוראים שם. מה שאתה קורא בפתיחת הפרנסה, עצם זה שאתה קורא את זה בכוונה, זו הברכה. אתה קונה את זה במיליונים, אתה קונה את זה בכמה מאות אלפים. הסגולה היחידה שאדם רוצה ויכול ואפשר לו מהשמיים לפתוח את ברכת הפרנסה שלו, זה ברכה אחת. זו ברכת המזון. ואומר מרן החפץ חיים, כולם מחפשים את התפל. אבל יש פה את העיקר. וחינם הוא, בחינם, לא צריך לקנות. תאכל לחם,
תעשה נטילת ידיים, תברך על נטילת ידיים, שב, תגיד, ברוך אתה אשר המוציא לחם מן הארץ, תיטם, תאכל, השתבח שמו, תשבע, תברך ברכת המזון בכוונה, ואני מבטיח לך שכל החיים תהיה שבע, אומר השם יתברך. וסגולה היא בידינו, שאפשרית, עד כדי שאפשר לעשות כמה וכמה פעמים ביום, לברך את ברכה זו, ברכת המזון, שהרי אין חזקה ממנה בשמיים, ואין מה שהקדוש ברוך הוא אוהבה יותר ממנה. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב שאתה מתפלל עליו? המון. תבין, אתה הולך שחרית מנחה ערבית, כולנו יהודים מתפללים, בן יחיד, בן מניין, כל התפילות האלה הם דרבנן. תפילה אחת מהקדוש ברוך הוא, מדאורייתא, מהתורה, זה ברכת המזון. אין עוצמתית, אין גדולה, אין חזקה ממנה. מסוגלת להכל בכל מכל, כל, כל, כל מהכל, בכל. גם ברכת המזון אתה קורא את זה. בכל מכל, כל. זה ברכת המזון. שברכה הזו, שכל מי שקורא אותה ומברך אותה בכוונה, כוונה, מה זה בכוונה? תכף נעבור. קורא את זה מסידור, מברכון. הבאתי לכם פה היום מעל 500 ברכונים. יש פה מתנה, מתנת איזה תורמת שתרמה, ברכת המזון לארגון, עם הלוגו של הארגון. שכל מי שירצה בעזרת השם אחרי השיעור הזה, שתבינו, זה מחכה כבר כמה שנים הברכון הזה לצאת. אמרתי, רק שאני אעשה שיעור על ברכת המזון, אני אחלק את זה. הנה הגיע השיעור, איך אמר לי פעם הרב שלי? אמר דה לך, לכל ספר יש יעד, לכל שיעור יש זמן. בסוף יגיע הברכון הזה למי שצריך להגיע ליעד שלו. יש לו זמן, יש לו יעד, יש לו עת, יש לו את הרגע שלו. הנה הגיע הרגע אשדוד פה היום, משתבח שם הולד. אמר ריש לקיש, אם אכלת וברכת, כל הטובות והברכות שבעולם יבואו עד אליך. אם אכלת ואמרת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, כאילו קיימת את כל התורה, ומדברו על ברכת המזון, שמי שיושב ומברך בכוונה, עם כוונה, האל הזן אותנו. אתה את העולם כולו בטובו, בחן, בחס, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חזור, בטובו הקדום, לא חסר לנו, ואל יחסר לנו מזון, כי הוא אל זן, הוא מפרנס לכל, ושולחנו ערוך לכל, והתקין, אתה מברך עם כוונה. עד כדי שמי שמזמר את הברכה הזאת, הקדוש ברוך הוא מזמר פרנסתו בנגינה, נותן לך פרנסה עם נגינה. לכן אומר המגיד ממזריץ', לכן אומר בברכת המזון, ואכלת ושבעת וברכת. אומר המגיד ממזריץ', אומר, ברכת המזון היא מהתורה, לכן מובטח לו שאם אכל ושבע ובירך את מי שהשביע אותו והאכיל אותו, אותו אחד שבירכת אותו ימשיך להאכיל אותך ולהשביע אותך תמיד. רק אנחנו כפויי טובה. אנחנו אוכלים, אנחנו שבעים, ואנחנו בורחים. במקום להיות אוכל, שבע ומברך, הוא בורח. הוא לא מברך. לכן פרנסתו, אומר המגיד, בורחת מידיו. וכל השפע אשר היה צריך ליפול עליו, בורח ממנו, כשם שהוא בורח מברכתו. אתה בורח מברך, להגיד תודה להשם, תקפוי טובה. אני אומר לכם, השיעור הזה לא רק לכם, גם אני מתחזק בשיעור הזה, כן? גם אני את השיעור הזה שאני עכשיו בורש מולכם, גם אני מתחזק, לא רק אתם. גם השיעור הזה בשבילי. כי השיעור הזה הוא לא רק לברך ברכת המזון, לכוון בברכת המזון, ליהנות מברכת המזון. הזוהר הקדוש כותב, רשב"י כותב, תח הזה, בברכת המזון חביבה, קמה, קודשה בריחו, כן, אני אגיד לכם את זה. אומר הזוהר הקדוש, אומר רשב"י, אומר תח הזה, אומר תדע לך, בברכת המזון חביבה קמה קודשה בריחו. הברכת המזון חביב מאוד על ידי הקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר חביב, דע לך, יש את ה... איך אמא שלי פעם אמרה לי? יש, נגיד ברוסית, אז אומרים אני אובז'איו. מה זה אובז'איו? מכבד. סימפטיצ'ני, נאה. נאה, נכון? יש את אלה, כאילו אומרים לך יפה או אוהב,
הקדוש ברוך הוא אוהב את המילה חביב. חביבים עליי. חביב עליי. הקדוש ברוך הוא אוהב את ה... הקדוש ברוך הוא משתמש במילה של חביבות, מתיקות. יש, אני אמרתי לילדים שלי, יש הבדל בין יפה לבין מתוק. כן, יש הבדל בין ילד, נגיד אומרים בחוץ, ילד יפיוף, לבין ילד מתוק. זה, יש הבדל. יפיוף, הכוונה, משהו חיצוני. משהו חד פעמי כזה. אבל מתוק זה משהו קבוע, משהו פנימי. שהקדוש ברוך הוא אומר, חביבים עליי, חביב עליי, שאומר הקדוש ברוך הוא, התח הזה, חביבה כמה, אומר, זה החביב ביותר, זה, איך אומרים, חבוב, החביב, זה הכי חביב עליי. מה? שאתה קורא ברכת המזון, אתה עושה לי הנאה, אתה מתוק בשבילי, אני בא לי לשפוך עליך דבש. אומר מרן הבית יוסף, כמה חביב לקדוש ברוך הוא שאתה מודה לו. תראה, אנחנו בני אדם. עכשיו עשית לחברה שלך טובה. את לא מצפה ממנה שתחזיר. את בן אדם ריאלי, נורמלי, הגיוני. מה תצפה ממנה? מה תגיד לך? תודה. תגיד לך, תראי, לא מובן מאליו שעשיתי את הטובה הזאת, לא מובן מאליו שעזרת לי. כמה פניתי אליהם ולא עזרו לי. את השתבח שמו לעד, עזרתי. באמת תודה, אני מעריכה את זה. אני מודה לך, השם יברך אותך. כמה נעים לך לשמוע את התודה הזאת? נעים לשמוע. על אחת כמה וכמה, אומר מרן, הבית יוסף, כותב בשולחן ערוך. הזוהר כותב, כמה חביב לקדוש ברוך הוא שאתה מודה לו שהוא נתן לך את הפרנסה. הוא זן, הוא מפרנס. הוא מחיה והוא נותן חיים. הוא נותן מחיה ומזון. נותן לך מקום לחיות, לשלם על החיים, לשלם על המחיה וגם זן אותך, מסביע אותך. איך אתה לא מברך אותו? לכן אומר מרן הבית יוסף, צריך אדם להיזהר. לא, אומר לך, צריך אדם להשתדל. לא צריך אדם לנסות, צריך אדם להיזהר, זהירות. כמו שאומרים לך, זהירות מוקשים לפניך. או זהירות, לא יודע מה, משהו בדרך. אומר מרן הבית יוסף, צריך אדם להיזהר ביותר בברכת המזון. ומצווה הזו היא גדולה וחשובה מאוד. וצריך לכוון בה מאוד. אכלת, שעה אתה אוכל. טוב, אכלת אפילו 10 דקות, אכלת, השתבח שמו, סבאת? תגיד תודה. לא, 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 יש לי בחור, אני מכיר אותו, אריאל צ'וק. אוכל 40 דקות לועס, גורס, לא יודע, יהיה בחור, כמה זה, בן פורת יוסף, לא יודע, הקיבה שלו מתחילה מהגרון עד הכף רגל כנראה, לא יודע איפה הוא מכניס את כל זה. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אוכל 40 דקות וכל המוסיף מוסיפים לו. אבל ברכת המזון הוא פותח השמדי. לא פעם ולא פעם, לא הבנתי איך הוא עושה את זה. אני אפילו במהירות ניסיתי, סתם להגיד, לא הצלחתי. אפילו תגיד, לא הצלחתי, לא יודע איך הוא עושה את זה. הוא פותח סידור, מתחיל, ברוך אתה השם אלוהינו. האל, אז כן, נכון? אמן. עם דתי, עם כיפה. עם כיפה. לא יודע איפה מה שאכלנו אלו, לא יודע איפה, 25 שניות. רבי יצחק, יש לו את הפורש הזה של 0 עד 100, 1.6. אומר מרן הבית יוסף, צריך להיזהר בה מאוד, שהרי ידוע שכל מי שקורא ברכת המזון בכוונה, ידוע שניצול ממזיקים, משדין וממקטרגין ומכל דינים כאלה ואחרים. כל הדינים. למה? איפה נמצא השטן הכי הרבה? איפה הוא מקטרג הכי הרבה? בכפיות טובה. מה כתוב? כפוי טובה, מה העונה שלו? המשיב רע תחת טובה, לא תמוש רע מביתו. כפוי טובה זה אדם... שלא תמיש, מה זה לא תמיש? לא יוצא את הרע מהבית שלו, זאת אומרת, השטן בתוך הבית שלו. אומרת הגמרא, לאו דווקא בתוך ביתו, אלא בתוך ביתו שהוא גופו. הנשמה נמצאת בתוך הגוף, הגוף זה בית לנשמה. מישהו כפוי טובה, השטן שוכן בו, ויכול לעשות לו בלגנים. צרות, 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 יסורים. אבל מי שאומר ברכת המזון, הוא עם הכרת הטוב, עם מי שעם הכרת הטוב, השטן יוצא ממנו. זה מה שאומר הזוהר. ברגע שאתה אומר, קורא, מכוון, ברכת המזון בכוונה,
אפילו השטן לא יכול להישאר בגוף כזה עם הכרת הטוב, הוא בורח. למה? כי שטן והקדוש ברוך הוא זה שני דברים שונים, זה קודש, זה טומאה. זה המלך, זה מי שרוצה להפיל אותנו מלהיות קרובים למלך. כשאתה קורא ברכת המזון עם הכרת הטוב למלך, המלך אומר אני שמח בו, זה הכרת הטוב, שטן לא יכול להיות שם. לכן אומר הזוהר, אומר כל מי שמברך ברכת המזון בכוונה, מציל עצמו מן המזיקים והמסתינים והמקטרגים ומכל הדינים שבעולם. עד כדי כך אומר רשב"י, אומר את הגמרא שם, אומר הזוהר, כל הצרות שבאים לאדם, יש לו אפילו מיליארדים, מיליונים, פתאום נופל עליו צרה, למה? השטן איתו, השטן בתוכו. אם השטן בתוכו ואיתו יכול לעשות לו, לשחק בו, לפרק אותו, לייסר אותו, לגמור אותו. מי מציל את האדם מהייסורים? הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לנצל? יש ברכה אחת בכל התורה שמצילה אותך מהשטן. זה ברכת המזון. לכן כל הצרות, כל הייסורים, כל אלה שחסוכי בנים, כל אלה שמנסים להביא ילדים ולא מצליחים, אומר הזוהר הקדוש, גדול כוח ברכת המזון שמוסיף כוח בפמליה של מעלה. למה? כי למעלה בשמיים יש מסתינים, יש מקטרגים על האדם, יש אומרים הוא חטא, במה הוא חטא? בוא נראה את החטא שלו. החטא הכי גדול בעולם זה חוסר הכרת הטוב, זה כפיות טובה. אדם רעב, עצבני, אדם כולם עובד בשביל מה? רבי יצחק, בשביל מה כולם פה עובדים? בשביל שבסוף יום אני אוכל ואני אסווה ולא יהיה רעב. שאני אקום בבוקר, אין לי מה לשתות, להכין משהו טעים לאכול לדרך לעבודה. שבדרך לעבודה לא לי בעיות ששילמתי משכנתה בזמן. כל החיים אנחנו רצים אחרי שני דברים. מחיה ומזון. זהו. על מה אתה רץ כל היום? בשביל לחיות ולהיות ניזון. בשביל מה? בשביל פדושקה בלילה, קרית ומיטה, ובבוקר לקום כוס קפה ועוגה. זה בצהריים קצת, אני יודע, איזה שוארמה יפה מתוקה, ובערב איזשהו, אני יודע, לא יודע מה. כל היום אדם אחרי מה הולך? אחרי מה הוא הולך? כל היום אחרי מה הוא עובד? בשביל מה? מחיה ומזון. לכן אומר, אם הקדוש ברוך הוא נתן לך את עיקרך, שזה מחיה ומזון, ברוך תהיה, ברוך תהיה. נתן לך את עיקרך שזה מחיה ומזון, ולא יחסיר ממך. השטן דווקא שם רוצה למנוע ממך להגיד לו תודה. ובזמן שאתה נמנע מלומר לקדוש ברוך הוא תודה בברכת המזון, שזו התודה, זו הברכה היחידה שהשם רוצה. השטן אומר, או השם ראית? כפוי טובה, לא אמר לך תודה, עכשיו אני יכול להשתלט עליו. אפילו חרד שבחרדים, אינו חרד באמת אם לא מברך ברכת המזון בכוונה. במה אתה חרד? חרד זה אחד שברכת בכוונה. אז אם אתה לא עושה בכוונה, אז אתה לא באמת חרד. אתה לא באמת אוהב השם, אתה לא באמת אומר תודה. אז אל תצפה שאחר כך גם לך מחרש צרות ויסורים ומכות שלא נדע. למה? כי כפוי טובה, גם חרד שבחרד, יכול השטן להיכנס אליו, כי הוא כפוי טובה. מה זה כפוי טובה? לא אמר תודה להשם שבירך, לא בירך, אחרי שאכל וסבא. לכן המקטרגים יכולים להרוס לו את פרנסתו, ודבר ראשון שפוגעים בו זה בפרנסתו, בנפשו, מבלבלים אותו, מטמטמים אותו, עושים לו צרות. למה? כי לא בירך ברכת המזון, ובזכות ברכת המזון שבכוונה מצליח להתגבר עליהם וזוכה לפרנסה טובה ולשפע ברכה והצלחה. זה הסגולה שנקראת ברכת המזון. הזוהר הקדוש כותב, אומר מי שמברך בשמחה, בחדווה, ובעינה טובה, עינה טובה, יעני בעין טובה, אומר יתנו לו מן השמיים שפע טובה וברכה בעין טובה. ומי שלא, השטן עומד לימינו ומסביבו בתוכו, ומסתין עליו מתוך שעושה לו שטן, ונותן בו אפילו פחדים וחרדות באים עליו. כי כפוי טובה, אדם שלא יודע להגיד תודה על סובה, אדם שלא יודע להודות, באים אליו כל מיני דמיונות, צרות, בלבולים וחרדות. מי עושה חרדות ובלבולים לאדם? השטן. איך תעיף אותו ממך? שב ברכת המזון בכוונה. סגולה לרפואה.
סגולה למוח ישר, למוח צלול ובריא. לכן קהל קדוש, הזוהר אומר, אם יש רגע שהשטן מחכה לו כל היום, זה שאדם יוכל ולא יברך. למה? כי רק אז הוא יכול לשלוט עליך ולהשתלט עליך ולעשות לך צרות ויסורים יותר. שאתה יוצא כפוי טובה להשם יתברך. שאכלת וסבעת וברכת. המהרש"א הקדוש כותב, כאשר יהודי מברך ברכת המזון כראוי, הכוונה עם כוונה, מסידור, מברכון, אלו הברכות שמברך בשעת הברכה, הם מליצי היושר שלו הגדולים ביותר והסנגורים הגדולים והטובים ביותר. להמליץ עליו בשמיים יותר מכל תפילה וברכה, בכל מקום אשר יהיה ידרוך ויתפלל. בוא לקברי צדיקים, דבר גדול, אני בעצמי הולך. בוא לכותל, דבר ענק, גם אני הולך. בוא נשא תפילה, דבר גדול. בוא בתפילת 18 נעשה עם כוונה. צודק, הכל דבר ענק. אבל יש דבר יותר גדול מכל הגדולה הזאת. לברך בכוונה ברכת המזון. זה לא צריך מתווכים, אומר השם. לא צריך דרך הקיר, דרך ההוא, דרך... זה ישירות אליי. זה אני ואתה, כי זה הברכה, התפילה היחידה מדאורייתא שביקשתי ממך. תודה לי שאכלת וסבעת, תברך. תברך, אני אתן לך עוד. כי כאשר מכיר טובה, אומר המהרש"א, ודאי שישפיע עליו הקדוש ברוך הוא את כל הטוב שבעולמו, כי מודה לו על כל אשר נתן לו, ואינו כפוי טובה אליו. אומר השם, שווה לתת לו, הוא מברך אותי. לא כפוי טובה, הוא אומר לי תודה, אני אתן לו עוד. ובאשר רואים אנחנו בעינינו, שאלה שכפויי טובה מקבלים פרנסתם, בידוע שדינים קשים עליהם. למרות שפרנסתם נראית בשפע, דינים קשים בביתם, וצרות רבות פוקדים אותם, ואין להם מחיה, אין להם... יש להם מזון, אין להם מחיה, אין להם חיים. ישבתי עם אנשים בעלי עסק, אנשים ביזנסמנים. אין לו 5 דקות פנויות לאכול בשקט. הוא אוכל, והטלפון פה, והוא אוכל, וזה פה, הוא אוכל. אין לו את 5 דקות הכיפיות שיש לנו. אין לו. הייתי במוסקבה, לפני פעם אחרונה, זה היה אולי 3, לפני הקורונה הייתי פעם אחרונה במוסקבה. ישבתי במסעדת ירושלים. זה באחד הבתי כנסת במוסקבה. אחד המסעדות הכי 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 בן פורת יוסף. קומה רביעית שם, בלשה הברוניה. הקשרה, כן, בלשה הברוניה. ישבתי שם, ישב איתי איזה בעל עסק, שומרים, אנשים. הבן אדם ישב 10 דקות. ישב... שעה הייתי, 10 דקות נטו לא יכל להיות שקט. מתוך שעה, 10 דקות לא היה לו. איזה נהייתה, אין להם חיים. הוא לא נהנה. אני יושב מסעדה עם הילדים שלי, אני נהנה. חיים, זה נחת. מה זה שווה שיש לך הכל ואין לך נחת? מה זה שווה שהלחם שלך לחם עצבים? אתה אוכל בעצבים, אתה אוכל בטרוד. אין לך דקה אחת לחיים שלך לנשום. הוא שם, מה כאן, פה, שם. בסוף אתה מגיע לגיל 70, כל מה שאספת ואספת לתרופות ולילדים. מה זה שווה? מי שרוצה ברכה, באמת שתהיה לו בפרנסה, באמת שתהיה לו בביתו ובחייו, ברכת המזון. אחרי השיעור הזה, אשדוד, דבר אחד אני הכי בטוח בו, שאתם מבינים גדולים, ואתם, יש לכם שכל להבין, שהברכה תלויה רק בדבר אחד, לפחות אחרי השיעור הזה, בברכת המזון. אומר ספר הרוקח, כותב, כל הזהיר בברכת המזון, אין מלאך של אף עליו. מלאך של אף, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לעניינים של קבלה, לעומקים, אני לא רוצה להיכנס, אבל מלאך של אף זה כל האף, שצף, קצף, כן, כל המלאכים שעושים לא טוב לאדם, כן? אבל שים לב, מה זה מלאך של אף? עם איזה אותיות זה נגמר? שצף קצף. עם איזה אות נגמר המילים האלה? איזה פי? שצף קצף, איזה אותיות זה? פי סופית. בכל ברכת המזון, לא יודע אם שמתם לב, אוהבים שלי.
בכל ברכת המזון, מאותיות א' ועד ת', כולל סופיות, לא נמצאת האות פי סופית. כי מי שאומר ברכת מזון בכוונה, מלאך של אף, המלאך המקטרג, לא יכול עליו, הוא לא בפנים. מלאך של אף. כן, זה המלאכים של שצף, קצף, לא, זה קצת עניינים של קבלה. זאת אומרת, זה מלאך שעושה רע לאדם. כשאני אומר לך שצף, קצף, הכוונה זה דברים, מלאכי חבלה, בסדר? דברים לא טובים. כשאדם לא קורא ברכת המזון, אז המלאכים האלה משתלטים עליו, בסדר? כשהוא קורא ברכת המזון, בכל ברכת המזון, מתחילת ברכת המזון ועד הסוף של ברכת המזון, בכל ברכת המזון, בכל נוסח של ברכת המזון, אין את האות פי סופית. למה? כי פי סופית זה מלאך אף, זה אותו מלאך, זה אותם הכוחות מלמעלה הרעים, המקטרגים שעושים רע לאדם, אינם יכולים לגעת במי שאמר ברכת המזון. לכן עוד פי סופית לא נמצאת ברכת המזון. זה מביא ספר עוקר, כן. הוא מביא ככה, הוא מביא בברכת המזון, מי שקורא ברכת המזון, אפילו היה בו והיה סביבו אותם מלאכים, מעיף אותם, בתנאי שעושה ברכת המזון בכוונה. לא יכולים לגע בו, לא יכולים לגעת בו, אין, לא יכולים, רוצים, לא יכולים, למה? הוא אמר תודה להשם, הוא הכיר בהשם, שהשם זן ומפרנס לכל, בשולחנו ארוך לכל ועדכני מיכה מזון לכל ביותר, שבא ארוך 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 א� לא יכול עליו. לא יכול עליו. המלאך הרע, זה אותו מלאך רע, שבסופי המילים שלו, אף, שצף, קצף, אין לו שליטה ויכול לאחז בתוך האדם, שקורא ברכת המזון בכוונה. תזכרו את זה. מפה לומדת התורה, כל המברך בכוונה גדולה, עם כוונה גדולה, אין סגולה, או אין ברכה, גדולה ממנה. אין. זהו, זה השיעור לדעת, אין. אין. המדרש כותב, ברכת המזון מעלתה עד כדי שמי שקורא אותה בכוונה, עם כוונה, מעלה עליו חן. אדם שקורא ברכת המזון, נהיה לו חן על הפנים. אנשים רואים אותו פתאום, יש להם מציאת חן. אומר המדרש, הייתה אישה, לא הייתה קוראת ברכת המזון, באה לעזרה ולא מוצאת שידוך, אומרת, לא מוצאת את השידוך שלי. כל אחד שפוגשתי אומר, טוב, נחמדה, חמודה, אבל לא, זה לא נמשך, אין מציאת חן. זה לא כמו הרבנים היום, הם לא אומרים לך את הסגולה הזאת. הם לא יגידו לך, תביא כסף, תביא זה, אני רואה עליך, אני חרת עליך, לא. הרבנים אמיתיים אומרים לך את הסגולה, בחינם, בלי כסף, מה יעזור לך? אמר לה, רבי משה, תקשיב אהוב שלי, אמר לה, ביתי, ברכת המזון את מכוונת? אמרה, אני אפילו לא קוראת. אמר להם היום תקראי עם כוונה. תוך שנה הייתה תחת החופה. למה? אומר המדרש, ברכת המזון מעלה חן על האדם אשר אומרו, והקדוש ברוך הוא מתנהג עמו במידת החסד והרחמים. אתה אומר לי תודה? אתה לא כפוי טובה אליי? אתה מברך אותי? אתה מראה לי מי המלך פה, מי מאכיל, מי זן ורנס? אתה מודה לי? אתה גורם לחייך שיהיה לי חן, שיהיה לי שמחה? אני אגרום שאתה תשמח. אני אדאג שאנשים יראו בך משהו עם חן, שמח. למה? אתה עושה את הברכה שאני הכי, אני מבקש אותה ממך, מכל אחד, מהתורה שלי כתבתי. זה ברכת המזון. לכן עם ישראל ידע, הרי בברכת הכהנים אומרים יישא השם פניו אליך. מתי? מתי? מתי השם אומר תברכו, יישא, מה זה יישא? מלשון, משיא פנים, יישא השם פניו אליך. השם יש לו פנים אליך, השם, יישא השם, יש לו, מסופ, הוא נותן לך פנים יפות. מתי? מה זה הכהנים? אומרת התורה, איך השם לא יישא לכהנים פנים? שהרי הכהן, הם הכהנים משתבח שמו לעד, איך הוא לא יישא פנים אליהם? שהם אוכלים רק כזית ומברכים ברכת המזון. כזית ומברכים. אומר כזית ומברכים ואני לא יישא להם פנים.
האם יש אדם, מה אתה אומר, תאכל? מה זה עליכם, מזונות או המוציא? מה זה, תגיד לי, המוציא? לא, אני לא אוכל, לא, אני המוציא, לא. למה? לא, לא, אז המוציא נטילה ואיזה ברכה, איזה מפגר! אבל אחרי שהוא אוכל, מה אומר לך? נו, יש איזה רב טוב, ואיזה ברכה, איזה? עכשיו פספסת את הרב הכי טוב! לא, אם אתה לא אוכל בגלל דיאטה כמוני, בסדר! יש לי עוד כמה שבועות חתונה של הילד. אני חייב להשאיר כמה קילוגרמים, צריך לרקוד, לא נעים משתבח שם הולד, צריך... קצת להרגיש שתבח שם הולד, אני כבר... יש כאלה, השם הולך לפניהם אצלי, הבטן אני הולכת לפניי בן פורת יוסף, אני קצת, אתה יודע, אז אני לא אוכל לחם. אבל אדם, יש לך הזדמנות לאכול לחם, אומרת הגמרא, הכהנים אוכלים כזית! ומברכים, אני לא אשא להם פנים. אני לא אעשה להם, אני לא אחייך אליהם. היה, אני סיפרתי את זה פעם, לפני הרבה שנים. היה פעם, לפני 250 שנה, היה את רבי משה הקדוש בחוץ לארץ, היה קודש קודשים. אני שכחתי את העיירה שהוא גר בה. ובעיירה שלהם, תשמע רבי משה, תשמע, דוד שיק, אהוב שלי, אריאלוש, תשמע, רבי יצחק, תשמע. היו שריפות בעיירה. היה מגיע הקיץ, היה חמסין, היו בתים מעץ. כן, איך היו, ככה, בגיאורגיה איך בונים בתים, מעץ. והיה חמסין חמש, והיה שריפות ביער, ואיפה היו כל הבקטות? מושבים, יישובים, יערות. והיו נשרפים, יער שלם נשרף, והיה מגיע לבתים ונשרף. והייתה תקופה, היו נשרפים בתים, והיה צרות בנפש, ילד נשרף, ילדה נשרפה, הורים נשרפו שם, 250 שנה אחורה. היה שריפות חור, היה שריפות מטורפות. יום אחד רבי משה הקדוש כינס את כל העיירה, חצי בתים נשרפו, אספו עזרה וזה, אבל אמר להם, רבותיי, שיעור תורה היום בערב. אומרים רבותינו, אסף אותם רבי משה הקדוש, ואמר להם, הפעם זה לא אספה לחסד, זה לא אספה לעשות טוב לאחר, זה אנחנו עושים, ברוך השם. אומר, אני בא לדבר איתכם על הבעיה החמורה שכנראה שיש בעירנו. והיא לא מברכים ברכת המזון בכוונה. כן, נתן להם שיעור 5 שעות. ואמר להם, שריפות ואסונות רבות פוקדים אותנו. מהשמיים טובים אותנו שכפויי טובה אנחנו, שאוכלים ושבעים ולא מברכים בכוונה. אמר להם, ומבטיח לכם אני, ברשות בית דין של מעלה, שכל מי שיברך ויקבל על עצמו לברך ברכת המזון עם כוונה, מקובלני ומבטיח לכם אני, מבטיח לכם שלא ישלוט בו שום חרון אף ולא תבוא שריפה לביתו. כולם התחזקו. השתבח שמולד, הפסיקו השריפות. היה אחד שאמר לי, אשתו, מה זה השטויות האלה שהוא מדבר? אני אוהב אותו, הוא בחור טוב, המשה, רבי משה הזה. מה זה השטויות? מה הקשר שריפות לברכת המזון? איזה שטויות. כל הרבנים האלה ממציאים דברים. שריפה לברכת המזון, הוא באמת. עברו 3-4 שנים. כמה שנים עברו? לא היה שריפה אחת, לא הייתה. ויום אחד נפטר רבי משה הקדוש. ושהוא נפטר, יום יום בכו. יום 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 דמעות, דמעות. בסוף השבעה הגיעה שריפה מאחור, מהיער. והשריפה הזאת כאילו עם חץ הלכה לכיוון של הבית של בן אדם אחד. מי שזלזל בברכת המזון. הוא ראה שהשריפה מתקרבת לתוך הבית שלו, היה לפנות הבתים. מיד הוא הבין והשכיל לאן הוא רץ. לקבר של רבי משה ואמר לו, רבנו תמחה לי, הרי אני מקבל על עצמי ברכת המזון בכוונה, רק אל תי, שלא ייגעו בביתי. יצא מבית העלמין, שמע שהשריפה נעצרה. אין שריפה. שם שפכו איזה משהו, אין שריפה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא אומר לי תודה. אתה חושב שמה, רק שריפה זה בגלל ש... יש אנשים נשרף להם הבית, בלי שנשרף להם הבית, נשרף להם הבית. הם שרופים בתוך הבית, למה? למה שרוף לו? כי יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך, תודה לי.
זה לא פשוט שאני מאכיל אותך, אתה רואה את זה מובן מאליו. זה לא פשוט שאתה יש לך איפה לישון ולישון ולאכול ולשקה ולעשות שירותים ודלת ומטבח ומקלחת ושולחן וכיסאות ואוכל ו-40 סוגים מזה ו-60 סוגים מזה ו-50 סוגים מזה וטעמים ו-700,000 טעמים מכל דבר. נותן לך ליהנות, נתתי לך בעולם הזה רק תהנה, אתה לא יכול להגיד לי תודה. ככה אתה שורף אותי כאילו אין אותי. אתה תראה שריפות אצלך. לכן אומרת התורה, אשרי מי שדורש ברכת המזון. מי שדורש, הכוונה, שאתה הולך לדרוש דרשה כזאת, או שאתה דורש מאנשים, תתחילו לברך, לא בשבילי, בשבילך. אשרי מי שדורש. קח ברכת המזון, קח, תתחיל, תגיד ברכת המזון. בשבילך, לא בשבילי. אשרי מי שעושה את זה. לכן כל אדם תמיד יחזיק עמו ברכת המזון בכיסו, או באיזה, כמו בתיק או משהו כזה. תמיד יהיה סידור בידו, יצאת לטייל, יצאת ליהנות עם משפחה, אתה באוטו, לא משנה איפה, תיקח איתך סידור, קח איתך ברכון, קח איתך ברכת המזון. יש לך אפשרות לאכול, לברך על הלכת, מוציא, עשה. השתבח שם מולד. שב אחרי זה, מים אחרונים חובה, למה נצח בן גינות מזמור שיר? תן לו, תן. אבר חי את השם וכל אדם ידעו. סוף דבר הכל שמה. את אלוהים יורם צודם שמו. כי זה כל האדם. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. האל עזן אותנו. בחן, בחסד, ברבח ובח. נותן לחם לכל בשר. כי לעולם חסדו. ובטובו הגדול תמיד לא חסר לנו. אל יחסר לנו. כי הוא אלזן, הוא מפרנס. ושולחנו. אשר ברם. פותח את, הוא מסביע עליהם. תגיד תודה, תגיד תודה, זה מה אני רוצה. דרך אגב, שאלת אותי שאלה על ההלכה קודם. מרן הבית יוסף אומר, כדי לצאת ידי חובה בברכת המזון, ככה כותב מרן הבית יוסף שולחן ערוך, אומר, צריך אדם לשמוע, להשמיע לאוזנו את מה שבירך. בסדר? אדם צריך... לא, צריך להשמיע, להשמיע. להשמיע לאוזנו. שהאוזן שלך תשמע את מה שבירכת. למה? כן, קורה בכל רם. כן, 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 כן. ועם כוונה, בכל שמחה. עד כדי כך אומר הבית יוסף, שבזכותך, אפילו מי שרעב יכול להתחיל לאכול. למה? מה אתה מחבקת המזון? האל הזן אותנו ואת העולם כולו. מה זה העולם כולו? מי זה העולם כולו? אפילו דגים, אפילו חיות, אפילו עופות, אפילו תרנגולים, אפילו פרות אוכלות בזכות ברכת המזון שלך. נגזר עכשיו על אבא שלך חס ושלום, כך אומר הזוהר. חס ושלום, נגזר על אבא שלך גזירה קשה מאוד, קשה הכוונה בפרנסה, בסדר? ואתה מברך, הולך אוכל אצלו, ומברך אצלו ברכת המזון, ומברך ברכת האורח, רצו לסגור לו, אתה פתחת מחדש, ברכת המזון. ספר המצוות, ספר מצוות זמניות, יש כזה ספר, נקרא ספר מצוות זמניות, הוא כותב, חייב אדם לברך ולהודות לאלוהינו, על כל מה שברא לאחיותינו. על, תקשיבו, הוא כותב. וזו המצווה, זה המצווה הזאת, ברכת המזון. החזקה ביותר מכל המצוות. אין יותר חזקה ממנו, אומר ספר המצוות זמניות. אומר, והמדרש, הוא מביא על המדרש, הוא מביא את המקור. המדרש כותב, הוא מביא את זה שם במקור, תראו. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל. תראו מה אומר, מביא את המדרש, הקדוש ברוך הוא דיבר עם ישראל, מה אמר להם. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אמרתי לכם, שהשם מדבר לישראל, אמרתי לכם, תאכלו ותשבעו ותברכו את שמי, תאכלו ותשבעו ותברכו את שמי, ואני מבטיח כי אסיר מקרבכם כל מחלה רעה. שמעת? אומר השם לישראל, תאכלו
תסברו ותברכו. ואני הקדוש ברוך הוא אומר, מבטיח, אני הבטחה, הבטחה אלוקית, לא די רבנן, מהשם, השם, כן, חס שלום, לא מזלזל רבנן, שלא ישמע כאילו מזלזל ברבנן, חס ושלום, חס שלום, חס שלום, די רבנן שקול כחס ושלום, כן, אוי ואבוי, שלא, אנשים אוהבים להוציא מהקשרם, הנובלים, אז לא להוציא מהקשרם, פשוט יש מצוות מדאורייתא, יש מצוות די רבנן, זה וזה, אצל הקדוש ברוך הוא שווה, קדוש, חס שלום, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, פה מדאורייתא זה אני ציוויתי, זה די רבנן ציוו, אני רק רוצה שתדע להבדיל, זה שלי, זה שלהם, אבל זה שלי. והקדוש ברוך הוא אומר, אני מבטיח, הנה, אני מבטיח לכם, שאם תאכלו ותסבו ותברכו, אני אסיר, מלשון עשרה, מסיר כמו להסיר גידול, אסיר ממכם כל מחלה רעה. אפילו אתה חולה באיזה משהו, אימורים, נשים, לא יודע מה. יש לך מחלת נפש, מחלת גוף, מחלת לא יודע איזה מחלה, רבי יצחק. אומר השם, אני אסיר ממך, אם תודה לי ותברך אותי אחרי שאתה שבע ואכלת. לא סגולה, הבטחה אלוקית. לכן מיד אחרי ברכת המזון, ישר אדם יתחיל לבקש מהשם בקשות, בקשות. תבוא, סיימת ברכת המזון, אבא אחרי ברכת המזון, אתה אין שטן סביבך, הוצאת אותו, אין קטרגים. אבא, אני מבקש לך, יש לי איזו מחלה מסוימת, אני, יש משהו שאני אוהב ואני לא רוצה לאהוב את זה יותר, כי אני יודע שאתה לא אוהב את זה. אבא, ואני מבקש ממך, אבא, בבקשה, תסיר ממני ככה וככה וככה, אבא, יש לי ככה וככה חוסר, אבא, אני מבקש לך שגם, שלא יהיה לי את החוסר הזה, גם יש לי חוסר שאני לא ארגיש, יש לי חוסר שאני אריף סופק, אבא, בבקשה ממך. כל תפילה שתתפלל אחרי ברכת המזון, זה כאילו היית עכשיו מול הקדוש ברוך הוא. אתה מול הקדוש, לא כאילו, אתה מול הקדוש ברוך הוא. תבקש. זה לא עוד סגולה, זה הבטחה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, מי שרוצה שמירה וברכה, רבי יצחק, מי שרוצה דבצ'יק, דוד אהוב שלי אומר, מי שרוצה את זה, מי שרוצה לדעת שעכשיו הוא יכול להיות שמור, מבורך, הכל, שלא היה לו שום מחלה, שום רע, שהשם יסיר ממנו, קח סידור, קח ברכון, תברך בכוונה ברכת המזון. זהו. יש את הרב מרימינוב, קודש קודשים, רבי מנחם מנדל מרימינוב. הוא כותב, וברך את לחמך ואת ממך, ככה כתוב בפסוק, ברך את לחמך ואת ממך, והסירותי מחלה מקרבך. שמעתם? וברך את לחמך, מה הפירוש? תברך את מי שהביא לך לחם. תברך את מי שהביא לך מים. מה שאכלנו, מה שתינו, מה שאותרנו, תברך. ואם תברך, מבטיח הרב מרימינוב, ואסירותי כל מחלה מקרבך. מתי? שאתה מברך אותי, אומר השם. תברך אותי, אני מסיר. אבל נתחיל לברך אותי. המאור שמש הגאון כותב, שיהודי מברך ברכת המזון בכוונה, המאכל שהוא אכל עכשיו שעה או 10 דקות או 15 דקות, המאכל הזה הופך לו לרפואה ומרפא לו את כל הגוף. כי זה אוכל שבירכת, זה אוכל שעודית עליו. אוכל שעודית עליו זה לא אוכל רע, זה אוכל של רפואה. ככה כתוב, הקודש קודש, המאור שמש כותב. אומר, האוכל... הוא יהיה לך רפואה לכל מחלה שיש בגוף. למה? כי הודית עליו. הרב שח, שמעתם עליו, נכון? הרב אליעזר הקדוש שח. הרב שח היה אוכל, מסיים לאכול, יושב על ברכת המזון בנגינה. ככה שח. שח, שח בקטע הזאת. הרחמן חיינו. ככה שח. מה שאכלנו יהיה לסובה, ומה ששתינו יהיה לרפואה, ומה שאותרנו יהיה לברכה.
נער הייתי וגם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נרזה וזרו, מבקש לכם, כל היום חונן ומלווה וזרו לברכה. ניי, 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 ככה רבע שעה, כן, אני קצת בספרדית, בנוסח ספרד, הוא בנוסח קצת אשכנז, אבל יום אחד מישהו ראה אותו ככה, אחרי ברכת הרזן, התחיל חייך, הרב שח, התחיל חייך. אמר לו אחד שאמר לו, רבנו, עד כדי ככה אתה, עד כדי ככה אתה שמח שאתה שמח. אמר לו, יש יהודי שמח, לא, יש אדם שמח, לא שמח? אמר לו, עד כדי ככה, אומר לו, אני לא שמח מה... אני שמח מזה שהקדוש ברוך הוא הסביע אותי. תראו מה אמר לו. אמר לו הרב, אבל מה כל כך אתה כל כך עליז ושמח אחרי ברכת המזון? בסדר, אחרי שאכלת תהיה שמח. אחרי ברכת המזון אתה שמח? אמר לו, כי מי שמברך כהלכתה בכוונה ברכת המזון, זוכה לא רק להצלחה רבה, אלא גם לאריכות ימים. אתה לא מבין? עשית ברכת המזון בשמחה? אתה שמח שזכית לקרוא את ברכת המזון? אתה לא מבין? אתה צריך לא שמח להיות, לרקוד, כי זה הבטחה לאריכות ימים. הרב שח לא חי 50-60 שנה, גם לא 70-80, גם לא 90, הוא עבר את 100 שנים. כי ברכת המזון זה סגולה לאריכות ימים. לכן רבותינו אחרי השיעור הזה, לקחת את השיעור הזה, זה נוודא לי שאחרי השיעור הזה, אנשים פה הולכים, יש פה אחד שמסוגל להגיד לי, אני לא בטוח שאני אקרא ברכת המזון. לא, נראה לי, אפילו אם היה פה תינוק בעגלה שלו, הייתי אומר, מי מקבל ברכת המזון? היה עושה לי, גם אני. היא מוצץ, גם אני. זה המדרש תלפיות כותב. אדם שמברך ברכת המזון יכוון מאוד בברכת המזון, וידקדק כל מילה ומילה. ככה הוא כותב, אני אקרא את השפה שלו. יכוון מאוד בברכת המזון, בדקדוק מילותיה. יכוון שלא יבלעם, שלא יבלע את המילים, כן? את המילים. ואל יברך אלא מתוך הסידור, מתוך ברכון. למה? כי הכתב שקורא מתוך הכתב מעורר את הכוונה. שאתה קורא מהכתב זה מעורר לך את הכוונה. ואז תהיינה נשפעות עליו כל הברכות שבעולם. אם אתה עושה מכוונה, כל הברכות יהיו עליך. כי עיקר התורה זה עיקר הכוונה. לכן כותב ספר סדר היום, כותב שאדם שם לב ומתבונן בברכות לברכם כראוי, אבל פיו היוצא מתוך אותם הברכות עולה לשמיים. שאתה עושה בכוונה, אבל פיך, מה שיוצא ממך מהראש, יוצא אבל פיו, ככה הוא כותב, מתוך הפה שלו יוצא אבל פיו, ועולה לשמיים, ובוקע את כל הריקים, עד שמגיע אבל פיו. עכשיו מה שאתם קוראים ברכת המזון, מה שעושתם מהפה, מגיע עד הקדוש ברוך הוא, לכיסא הכבוד, והשם יתברך מתעתר, השם יתברך מרגיש מלך, מרגיש יש לי בן שאוהב אותי, יש לי בן עם הכרת הטוב אליי, ושמח שמחה גדולה המלך, באותו אדם שבירך אותו ושיבח אותו, ומיד הקדוש ברוך הוא פותח את ידיו, הוא מסביע לו ברכה, שפע, וכל הצלחה שיש בעולם. למה אומר השם? אתה המלכת אותי. אתה גילית לכולם שמי שמאכיל ומסביע זה אני. אם עשית לי את זה, כל מה שאתה מוציא מהפה בכוונה, אני אשפיע לך שפע, ברכה והצלחה. ככה כותב ספר סדר היום. לכן אדם תמיד ידע. ספר החינוך כותב, מקובל אני מרבותיי, שכל הזעיר בברכת המזון, מזונותיו מצויים לו בכבוד כל ימי חייו. כשאתה מתפלל, אל תפלל להיות עשיר.
תתפלל שמזונותיך יהיו מצויים לך בכבוד. כי עשירים לא אוכלים בנחת. אתה יכול ליהנות ולאכול בנחת. ברכת המזון. הרב שחמה לא היה עסוק, היה עסוק. אבל היה לו נחת. כי ברכת המזון שלו הייתה בנחת. לכן כתוב ברכת המזון לקראת הסוף. נער ראיתי וגם זקנתי. ולא ראיתי צדיק נעזב. וזרעו מבקש לחם. כל היום חולין מלווה וזרעו ליבו. נער ראיתי וגם זקנתי. אתה רוצה להיות גם נער וגם זקן? אתה רוצה לראות את העולם קדימה מרבותינו שכבר החכימו? רוצה להיות שלא נעזב? אומר הקדוש ברוך הוא, עם כל הניסיונות הקשים שלך בחיים, עם כל ה... אתה רוצה שיהיה לך טעים, שלא יחסר לך, שבסוף מה שאתה צריך יהיה לך, אתה רוצה להבין מה שזקנים מבינים? שהקדוש ברוך הוא לא אוהב צדיק, לא עוזב צדיקים. מי הוא הצדיק? מי שמודה על הטובה. ומי הוא מודה על הטובה? מי שמברך ברכת המזון בכוונה. לכן אומר הרב הקדוש, הרב החידה אומר, מי שאומר ברכת המזון בשמחה ובקול רם, מובטח לו שיהיה לו עושר ועושר גדול. אחרי השיעור הזה, רבותיי, לכו תגידו ברכת המזון עם כוונה. אל תזלזלו בזה. לכן מי שרוצה שיהיה לו שפע גדול, ידע שיש סגולה אחת יותר טובה מכל הסגולות שבעולם, והיא ברכת המזון. לא צריך את הרבנים וללכת להוא שיברך אותי, וללכת להוא שיברך אותי, והוא שיראה עליי, והוא שיגיד לי. יש לך את הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן הכל, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. מה התנאי? אומר השם תברך אותי, תגיד לי תודה. היה לפני 160 שנה, היה רב אחד, איזה קדוש אחד, צעק, אמר, ידעו כולם, שכל אותם אלה שבאים אליהם עם צרות, באים אליהם עם חוסרים וייסורים, ומבלבלים אותם, תעשה ככה, תקרא ככה, תעשה ככה, תתרום ככה, תעשה ככה, ולא אומרים להם את הדבר היחיד שביקש השם לומר, שהם יאמרו. בגדר טמאים הם. הכל הוא אומר לו, שמע, תעשה ככה, תעשה ככה, כנס לשם, תעשה קשירה, תפתח את הקשירה, תעשה זה, לא יודע מה, תעשה 7 פעמים ככה במים, לא יודע, כמו איזה טמבל, תכנס, תקרא איזה מזמור, לא יודע מה, לא יודע, תעשה זה, תעשה פה, תתרום ככה, תחתום ככה, אני רואה לך ככה, תשים ככה, זה ככה. אומר טמאים שלא אמרו לציבור מה הפתרון לכל הצרות, מה הפתרון לכל האיסורים והקושיים. פתרון אחד תגיד להם שיעשו, קבל עצמך ברכת המזון. לסיום וסיכום השיעור הזה, בספר סגולות ישראל, היו אלה שאוהבים סגולות, יש כאלה מתים על סגולות, רבי יצחק. כל מה שקשור לסגולה, יש סגולה, מה סגולה? תן סגולה, תן חוזה. מה סגולה? אתה צריך בוקס לאף סגול. מה? כל היום סגולה, סגולה, אתה צריך אישה בשם סגולה. לא יודע, הוא כנראה תקוע בצומת סגולה, רבי יצחק, יותר מדי, לא יודע מה יש לו. אומר ספר סגולות ישראל, כותב, כל מי שרוצה סגולה, שהיא אם כל הסגולות, יברך ברכת המזון בקול רם ושמחה רבה ובכוונה, בסימנך, אומר הקדוש ברוך הוא, מובטח לו, מבטיח לו שלמה המלך, שכל הברכות יהיו בו. יש ספר נקרא משלי, פרק י' כ' ב', אומר שלמה המלך, ברכת השם היא תעשיר, ולא יוסיף עצב אימה. אומר שלמה המלך, אומר סגולות ישראל, כותב בשם שלמה המלך, אומר, למה התכוון שלמה המלך שאמר ברכת השם היא תעשיר?
איזה ברכה השם ביקש שנברך? ברכת המזון, שהיא תעשיר, שהיא מהתורה, ואין שום ברכה מהתורה חוץ מהברכה הזאת, ברכת המזון. ומה ההמשך? ולא יוסיף עצב אימה. מי שמברך את זה בכוונה, לא יוסיף עצב אימה. אתה לא תראה שום דבר רע. לא יהיה לך עצב. היא תיתן לך את כל השפע. כי כל ברכה וכל תפילה, כל תפילה מדרבנן. ברכות, תפילות, הכל. אחת, דאורייתא. תפילת, ברכת המזון. לכן מסכם החידה ואומר על הזוהר, מן דמברך מתוך סוב, מי שמברך מתוך שהוא סוויה, אומר מתוך שמברך מסובה ומברך, למרות שהוא סוויה, יש כאלה סוויים שוכחים נתן להם. לכן אנחנו מה אומרים? הרחמן הוא, הרחמן הוא. יש כאלה סוויה, אז הוא שוכח מי הסביע אותו. אז הוא כבר לא אומר, הרחמן, אתה יודע, לא, הרחמן הוא, אל תשכח שהוא הסביע אותך. הוא! סווה, אתה שוכח שהיית רעב. אתה היית מוכן לשלם כל סכום להיות סווה. פתאום סווה, אתה שכחת מסווה אותך? לכן הרחמן הוא, הרחמן הוא, הרחמן הוא. דע לך, הוא, שאתה סווה, תגידו. כי רק הוא מסביע. לכן הוא כותב, מי שיברך ברכת המזון בחדווה, השם ייתן לו, השם ייתן לו, תברך בשמחה. יש. מרבותינו, הבאתי פעם שיעור על זה באשדוד, על אלכוהול, מתי מותר לשתות, מתי אסור לשתות, האם מותר לשתות, מי היה שותה מרבותינו, מי לא היה שותה מרבותינו, הבאתי פעם שיעור על זה באשדוד. הוא אומר, החידה אומר, שאם יש אדם שבשביל אפילו להגיע לשמחה, שיוכל משהו שישמח אותו, או שיעשה משהו שישמח אותו, כדי שיברך ברכת המזון כוונה. זאת אומרת, אפילו, לא יודע, איזה כוס ערק, אני יודע, לא להשתכר, לא להשתכר. לא יודע, זה ישמח אותך, לא יודע, זה יין טוב. ישמח אותך, יין ישמח לבב אנוש, ישמח אותך, לא בשביל שתגיע לשמחה, שתוכל לברך ברכת המזון עם שמחה. כי אם תגיע לרמה שאתה מברך ברכת המזון עם שמחה, מובטח לך את כל הברכות שבתורה כולה, ומי לא רוצה להגיע לזה? לכן, כותב הזוהר, גדול כוח ברכת המזון שמוסיף ברכה במעשה ידיו של האדם. העמודי יש כותב, אישה אחת באה למערל דיסקין, תקשיבו, לאלה שאתם מכירים, אישה או איש שאין להם ילדים, רוצים להביא ילדים ולא יכולים, לא עלינו. יש לי זוג כזה שאני אוהב, שהיו פה בשיעור כמה פעמים. העמודי יש כותב, אישה אחת באה למערל דיסקין, בכתה אין לי ילדים, אני רוצה ילדים, הכל ניסיתי, הכל עשיתי. הכל, הרב, אני רוצה ילדים. אמר לה, אמר, על ברכת המזון, את אומרת, קוראת, פללת, ברכת. אמרה לו, כן, ככה. אמר לה, קבלי על עצמך להגיד תודה, לברך בכוונה, עם כוונה, עם כוונה, לשבת על ברכת המזון, ותוסיפי, השם יתברך, יברך את פלונית בת פלונית על עצמך, ואת בעלך פלונית בן פלונית, שנזכה לזרע של קיימה, ופרי בטן עוד השנה, ו... והשם ייתן לך. והשם נתן לה. אחרי 24 שנה, זכתה להביא תאומים צדיקים. ברכת המזון. הסטייפלר, הרב יעקב קניבסקי, אומר הסטייפלר, באו אליי אנשים וביקשו ממני, הרב, ערך אותי לירת שמיים של הילדים. אני רוצה שלילדים שלי ירת שמיים, שיהיו בעל מידות, שילכו בדרך הישר, בדרך השם, שיהיו קדושים, הרב. הרב אמר, תעצרי צדיקה, תעצרי. רוצה יראת שמיים, כן. שאת ובעלך תברכו ברכת המזון עם כל הכוונות שיש. אמר לו, סליחה, ביקשתי יראת שמיים לילדים, מה הקשר? אמר לה הרב הקדוש הרב קניבסקי, האבא, הסטייפלר, אמר ילד שגודל להורים שמברכים ברכת המזון, הרי ידוע שהשטן לא נמצא בביתם. ואם השטן לא נמצא ויש להם דוגמה טובה של הורים טובים שמברכים, ודאי שהוא עם יראת שמיים, ודאי שהוא צדיקים. ברכת המזון. לכן ספר תולדות שלמה כותב, מי שהוריו קוראים ברכת המזון בכוונה, ועדיין שיש להם ילדים עם נחת ושפע, וברוח ובגשם יהיה להם הכל. לכן הוא כותב, התולדות שלמה מזוויל כותב, אומר, הרוצה בנים יראי שמיים, ייזהר לברך ברכת המזון בכוונה.
עם כל ססון ושמחה. לכן קהל קדוש, אשדוד, אחרי השיעור הזה לא רק תיקחו על עצמכם ברכת המזון, אלא כל מה שחסר לכם וחפץ לבכם. ככה אומר מרן החפץ חיים לסיום השיעור. אומר יהודי שעושה מצווה זה את רצון. לצורך העניין רבי יצחק, עשית עכשיו חסד, תרמת לאיזה אנשים, הזמנת שיעור תורה, גם אתה דוד שיק, רבי דוד, אחרי השיעור הזה הזמנת שיעור תורה, היית שותה, היית, אתה חלק גדול מהשיעור תורה, סיימנו את השיעור תורה, זיכוי הרבים, לך לשמיים, לך לשם, לך, סתכל להשם נגיד אבא. עכשיו עשיתי מצווה גדולה, עשיתי זיכוי הרבים. אבא, זה את רצון, זכה אותי לאישה טובה וצדקת. אבא, זכה אותי שאני אהיה קדוש וטהור אליך, זכה אותי שלי פרנסה בשפע. כל, דע לך, כל מצווה שעשית בחיים, מצווה מהתורה, חסד, לא משנה, תפילין, הכל, מה שאתה עושה, סיימת את המצווה, תבקש. אבא, כך אומר, החפץ חיים אומר, כל מצווה יהודי שעושה מצווה וסיים אותה בשלמותה. עשית את זה בשלמות, נגמר השיעור, נגמר, אין, מה זהו. זה את רצון בשמיים לבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה. כל מצווה תתפלל, אבא, בזכות המצווה הזאת, תעשה למעני כך וכך. אבל מי שצריך ישועה, מי שצריך משהו כנגד הטבע, מי שצריך משהו שבלתי אפשרי בטבע להשיגו, מיד כשסיים ברכת המזון, שזו המצווה, של המצוות, יבקש ישועות אחרי ברכת המזון. כמה, מה שאתם צריכים? את מרגישה שאת בנפילה, אבא תציל אותי. אבא, תרים אותי. אבא, אני רוצה את הישועה שלך. ישועה זה לא עזרה. עזרה זה אתה צריך לעשות מה שהשם יעזור לך. ישועה זה השם עושה לבד בלעדיך. מה השעה הכי גדולה לזה? איך שסיימת ברכת המזון, תתחיל לדבר עם אבא. זה השיעור שלנו פה, אשדוד. עוצמת וסגולת ברכת המזון. שנים חיכיתי לדרוש את השיעור הזה. אבל עכשיו ככה השתבח שמולד השם זיכה אותי, ככה השתבח שמולד לדרוש אותו. התחזקנו קצת? יש פה מאות ברכונים. מאות. בחיני חינם מתנת התורמת שתרמה לארגון. כל מי שרוצה כמה שהוא רוצה ייקח, אבל לשימוש, לעצמו, לבית, לאיזה מסעדה שהוא רוצה לשים בה, לא יודע לאן, אבל קחו, אל תזרקו. קחו, אל סתם תזלזלו, קחו שאתם צריכים. מה שלא, תאספו לי בחזרה, אני רוצה להמשיך לחלק בשיעורים הבאים. אז כל מי שרוצה ברכת המזון, ייטול וייקח בחיני חינם, באהבה גדולה. קהל קדוש אשדוד, תודה שהייתם, שמעתם, נשארתם, התחזקנו? תבח שמולד. אני רוצה להודות. יש פה מישהו אחרי השיעור הזה שלא יברך ברכת המזון, ירים את היד, אני אשכנע אותו עוד טיפה. עוד, יש מישהו? מי פה הולך לברך ברכת המזון אחרי השיעור הזה? קבוע. מי מקבל על עצמו? תראו לי רגע. תראו לי. כולם? תבח שמולד. רבי יצחק, כל הברכה, רבי דוד. כל הברכות המזון, ראית כולם ירימו יד שהם יקראו. כל זה שלכם. השיעור הזה יהיה לרפואת גם? אלירן? בן איריס. שמה? תכף. קהל קדוש, שלושה דברים לפני שנצא. קודם כל ראשית להגיד תודה למזמיני הערב, מזמיני השיעור הזה. מגיע להם תודה, תודה מאיתנו, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. בקרוב אצל רבי יצחק ואצל כל עם ישראל, אמן. אז זה הדבר ראשון. דבר שני, אני רוצה להקדיש את השיעור הזה להצלחת משפחת דברשווילי ומשפחת קריחלי, דוד, יצחק וכל אשר להם אוהבם ואהובם, ושיהיה פרי בטן לאבישה קריחלי, שיהיה לזרע של קיימה במהרה. והשיעור הזה להבדיל מוקדש לעילוי נשמת חגית בת מולו, ג'ורם בן מירם, שי סימון בן חנה, יוסף דניאל בן סופיה וסופיה בת רחל.
הקדוש ברוך הוא יברך את כולם פה בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. קהל קדוש ומבורך, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, נשארו לנו תאריכים, פתחנו אפילו עוד תאריכים, עוד שעות. זאת אומרת, אנחנו בחודש אלול, שזה ממש מתחילת שבוע, מיום ראשון הבא, אז אנחנו יוצאים לכל יום בין 3 ל-4 שיעורים. פתחנו עוד שעה, עוד תאריכים. יש לחץ, ברוך השם, בן פורת יוסף על היומן. מי שרוצה לסגור שיעורים לכל חודש אלול, כולל 10 ימי תשובה, זה הזמן, יש תאריכים אחרונים פנויים. 2, 3, כל פעם אנחנו פותחים עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. ברוך השם, אז מי שרוצה לסגור שיעור לחודש אלול ו10 ימי תשובה, המספר להזמנת שיעור בכל מקום בארץ, 052-977-1033 להזמנת שיעור. אני אחזור, 052-977-1033. קהל קדוש, אני אהיה פה באזור אשדוד שוב, בקרוב, לא מעט. בכל מקום בארץ הולכים להיות מדימונה וערד עד קריית שמונה בכל ה-40 יום האלה. שיבוא עלינו לברכה ולהצלחה ולכתיבה וחתימה טובה. אז מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה בעירו, המספר לעדכונים 050-63-222-63. קהל קדוש אשדוד, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.